שלום לכם שמואל שאול, שלום לך הרב ואסי עזריה. אנחנו היום באמת בשידור טרנס אטלנטי ברחובות הרחוקה, מעבר לימים נמצא הרב, ובאיטליה אהובה אי שם בטורינו נמצא השמן הידוע, ואנחנו ננסה לגשר על הפח ונברך את הזום שאנחנו מדי פעם נוהגים לקלל, כי הוא מונע מאיתנו להתחבק פיזית, אבל איזה אפשרות לגשר על קילומטרים רבים. איך נתחיל? אני רוצה, אסי עזריה, לדבר איתך, הרב אסי עזריה, להתחיל איתך עם פרשת השבוע. למה אני רוצה לדבר על פרשת השבוע? יש לי איזו תחושה בחלק מהמקרים, זאת אומרת, פרשות השבוע יכולות להיות מרתקות, כי סיפורים באמת יוצאים מן הכלל. אבל לפעמים משתמשים בהם כמו בקלפי טארוט. כלומר, אתה פותח את פרשת השבוע, ואתה יכול איתה לנוע אל חייך, אל הפוליטיקה היומיומית, וכן הלאה. איזה סוג של מפתח להיכנס לעולמנו הארצי. אז בוא ספר לנו מהי פרשת השבוע. ככה בשלוף, אוקיי. פרשת השבוע, פרשת בלק. אחת הפרשות שאני יותר אוהב. בלק, שהוא מלך מואב, ראה שישראל ניצחו את סיחון לפני כמה שניות, ולא השאירו ממנו יותר מדי, אז הוא נכנס ללחץ. ואז הוא אומר, המדרש אומר, שכוחן של מנהיגם, משה, בפיו. אז בוא ניקח מישהו שיהיה כוחו בפיו. הוא פונה לבלעם, שבלעם היה מחשף. התלמוד אומר שהוא היה נביא, ממש, שבאומות העולם. והוא אומר לו, בוא תקלל את ישראל. מגיע אותו בלעם, והבלעם עצמו, יש שם סיפורים עם האתון, לא, אבל בגדול הרעיון הוא שהוא לא מצליח לקלל. כן. הוא מגיע, הוא לא מצליח לקלל, זאת אומרת, יוצאו לו רק ברכות. אגב, מהברכות היפות ביותר שנאמרו על עם ישראל, הגיעו מפיו של אותו בלעם. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, כי נחלים ניטאיו, באמת שם אחד הדברים, מי מנע רוב היעקב ומי מספר רוב הישראל, תמות נפשי מות ישרים, קיצור, יש שם ממש מהשירה הנשגבת ביותר שבשבח עם ישראל. והשאלה, מה שמעניין בפרשה הזו לטעמי, אם יורשה לי, זה איך הופכים כללה לברכה. או יותר נכון, המסר הוא איך מנצחים את המאגיה. כי גם בעולם העתיק וגם בעולם הזה, אז יש את הממד הזה של המאגיה, נאמר. מה זה מאגיה? שאתה יכול, מה ההבדל בין מאגיה לבין תפילה, נגיד? כן? או בפעילות מאגית, אין רצון למעלה. יש מערכת סגורה, שאני, המגיקון, יכול להשפיע עליה, כמו בטכניקה, שאני פשוט יודע את הלחשים, או את ההשבעות, או את הפעולות שאני יכול לעשות, ואני מקופה על המציאות את רצוני, כביכול, אני משביע מלאכים, או כוחות, או משהו, ואני, אבל זה מקום מת, זה מקום קר. תפילה, אני מבקש, יכול להיות שיקרה, יכול להיות שלא. ואני חושב שאחד המסרים היפים שם זה ש, כאילו נגיד, נגד, כאילו, שיש מקום שהוא מעל המאגיה, מעל הקרמה, מעל הדטרמיניזם של הטבע הגשמי והרוחני, מי שהולך בדרך השם, מי שכאילו הולך על האחד, אז הוא נחלץ מכל אלה. אולי עוד דבר אחד יפה, אומר רשי שם, או בשם מדרש, למה הוא לא הצליח לקלל את ישראל? למה לא הצליח? עמד מול, אמרה אותם, וכאילו, לא יצא לו, הוא יודע לעשות את זה. הוא אומר שהוא הציץ מלמעלה מההר, וראה שהמחנה שלהם עם האוהלים, הוא ראה שפתחיהם לא מכוונים זה כנגד זה. זאת אומרת, הוא ראה שבעצם לא מסתכלים אחד על השני, אף אחד לא מציץ. כן? והמקום הזה זה מקום של ברכה. אי אפשר לקלל חברה שאף אחד לא מסתכל על השני. לא שלא מסתכל במובנה, כאילו אף אחד לא, כשאין בה מציצנות, שאין בה אף אחד לא משווה את עצמו. אין צרות עין. אין צרות עין. כל הרעני החיים שלי, הוא חיים שלו, חיים שלו, חיים שלו. אם אין את כל הזמן ההצצות והשוואות האלה, זה מה שמזמין כביכול את הכללה, והברכה מגיעה, או ההגנה מגיעה דווקא ממקום שכל אחד חי את חייו, בלי להתחיל להיכנס אחד לשני, לצלחת או לכל מיני דברים אחרים. אז הקטנה שלי על פרשת בלק. עכשיו, בתרגיל שאנחנו עושים, איך משתמשים בזה שוב, כקלפי טארוט שמטביעים על חיינו, אז ההקשר היחיד, הקונוטציה היחיד שעולה במוחי, זה נאום של בנט שהוא נשא אתמול. לא שמעתי, אוקיי. אז לא, הוא פשוט היה בשדה תעופה. על הקורונה, אוקיי. הוא אמר, כן, הוא אמר, חבר'ה, אנחנו לא יודע אם זה התפרצות, אבל אנחנו הולכים לחוות את זה כמו התפרצות, זאת אומרת, להתייחס לזה כמו להתפרצות, ואמר מהצעדים, והבטיח שקיפות, שכל צעד יהיה בשיתוף, וכן הלאה וכן הלאה. והיה שם משהו
של, שבאמת פתחי האוהלים לא היו אחד מול השני, כשהוא היה מולנו, מול העם, שבניגוד לקודמו, אולי לא צריך להתייחס קודמו, להתייחס רק אליו, היה שם משהו מאוד, מאוד אנושי, מאוד פשוט, לא היה שם מנהיג על שנוסע הבשורה ומציל ישראל, אלא פשוט מנכ״ל של חברת מדינת ישראל, שאומר 1, 2, 3, 4, מה עומד לקרות, והיה שם משהו ממש כיפי, ממש ממש, ממש, ממש כיפי. אז יצא מברך, דיבר על, באמת על הבשורה הרעה, הביא כאילו את הבשורה הרעה ויצא מברך. עכשיו הבנתי את הקישור, יפה. זה מה שעולה לי, כן, כאילו. מה עולה לך, שמואל? לא, אני רוצה להגיד איזה מילה לטובת המאגיה, כי צריך להבין. איך לא, איך לא. לא, אתה יודע, כשלומדים את סוד האותיות, אומרים לך, האות חטא משמעותה חיים. חוויה. וגם אומרים לך, האות חטא ממשמעות חטא. חטא א'. אז איך זה יכול להיות שאותו כוח הוא גם חיים וגם החטאה אחת? ואז יש פה איזו חוכמה שבטבע יש כוחות. ועם זה אין להרער, יש כוח בבריאה. איך אתה משתמש בזה, זה כבר עליך. לכן מגיה, ויש גם מגיה לבנה, זאת אומרת, לקחת לחש ולרפא בן אדם ולהביא לו רפואה טובה. זה מגיה טובה, ידידנו, שכבר הזכרנו את שמו על התחלת התוכנית, הבאשת. היה יודע לעשות לחשים, כל מיני קסמים, היה מרפא אנשים. זאת אומרת, שהיה לו את כוח המאגיה, רק ליבו היה את האור, וידע להשתמש את זה למען תועלת הכלל. לעומת זה, מאגיה שחורה זה שיש לך את אותו כוח, ואתה משתמש בזה לתועלתך האישית, כאילו, כנגד מישהו. זה משהו שהוא לדעתי, אתה יודע, יש לי איזה, דיברנו על זה פעם, כאילו, אני אוהב לדבר על עשרת הדיברות, להוסיף את המילה חיים בתוכם, כאילו, יש רק מקור חיים אחד, אין עוד מקור חיים אחר, והדיבר השלישי הוא הכי יפה, אל תיסע חייך לשווא, כאילו, אז יש לך חיים, איך אתה, מה אתה עושה מהחיים שלך, אז הכל תלוי בך, אתה יכול לחיות אותם לבנים ושמחים, ואתה יכול לחיות אותם עצלים ואפורים, זה הכל עלינו, זה שום דבר לא תלוי בחוץ. אז במקום הזה אני אומר את זה, כי בשמניזם בעד, כישוף, כמו שקוראים לזה מגיה, אבל רק בצורה לבנה. ולכן חשוב בדרך הרוחנית להבין שיש שני דברים, יש אחד זה לפתח כוחות, והשני זה לב טהור. ויכול להיות צדיק גמור, שאין לו הרבה כוחות, אבל ליבו לבן לגמרי, אני מכיר את זה, נגיד, אני מסתכל על אח שלי בחיי, יש לו לב, לא ראיתי לב כזה אצל אף אחד, לא עשה אף פעם מדיטציה ולא עשה עבודה פנימית, אבל הלב שלו לבן לגמרי. אז יאללה, תנו, זכה, אנשים אחרים יצטרכו לעשות תהליך ארוך בשביל להגיע ללב כזה לבן. אז זה שיש לך כוח, זה עוד לא אומר איך הלב שלך נראה. קודם כל, לב טוב, לכן אני אוהב את המילה צדיק בשפה העברית, זו מילה מאוד יפה. צדיק, ליבו טוב עליו. יש לי סיפור ארוך על הרב זו, שזה לא לתוכנית כאילו. יאללה, ארוך מאוד? ארוך, ארוך, ארוך. אבל הוא באמת ליבו טוב עליו, כאילו, אתה קורא את הסיפורים שלו, אתה תמיד מרגיש שהיה לו לב טוב לרב זו אולי לא היה חכם גדול, סיפור אחר קצר אליו, שמספרים שהוא ראה פעם שני תלמידים, כזו מתווכחים על פירוש רשי, והוא מתקרב, והם לא רצו להלבין פניו, אמרו לו, רב זושה, אל תתערב, לא צריך, אנחנו מסתדרים. לא, הוא התעקש לדעת על מה הם מתווכחים. ואז אמרו לו, יש פסוק כזה כזה, רשי פירש ככה, או פירש ככה, למה הוא התכוון? אנחנו לא יודעים למה התכוון. אז הלך הרב זו שחזר אחרי 20 דקות, אמר להם, תפתחו עמוד זה וזה, עמוד זה וזה, ככה התכוון הרשי. ופתחו, ובאמת ראו בהירות שלמה על הפולמוס שלהם. ואז שאלו אותו, אבל איך ידעת? אז הוא אומר, מה זה איך ידעת? אמרתם, רשי, פירוש רשי, הלכתי. קראתי לרשי, אמרתי לו, רשי, אתה חייב לבוא, יש פה שניים מתווכחים, תעזור. הוא בא. אז הוא בא ועזר, כי זה הלב שלו, כדע. אין ספור תמימות ויופי. אז במקום הזה אני חושב, כאילו, אתה יודע, אני גם... אגב, זושה זה, בהגה הפולנית, זה זושה. זושה? זושה. טוב לדעת, זושה. אז באמת בלעם הרי, תמיד אומרים, בא לקלל ויצא מברך, כאילו, שזה אפילו כוחות פנימיים שהיו יותר חזקים ממנו. כן. זה משהו מאוד יפה בזה.
נכון, זאת אומרת, הנקודה פה היא, אני חושב, לא בנו לרדת על לחשים טובים, כן, אלא, זה ודאי, אלא כל המקום של עין הרע, שאדם חי בפחד מכוחות שהם לא בשליטתו, כן, עין הרע, גם בימינו, אנשים הרבה עסוקים בלהתמודד עם חלק מהאנשים, עם הדברים האלה, והתורה מתחילתה, לפחות כך נראה לי, המסר שלה היה שיש מעבר לכל, אתה לא, כאילו אין דבר כזה, אין מכתוב מוחלט, יש נקודה של חירות, שאם תתחבר אליה, אתה יכול מעל המגיה, מעל הכישוף, אם הם בכלל עובדים, מעל העין הרע, מעל כל הדברים האלה. נכון, זה כאילו הרי היהדות אומרת שהיא מעל הטבע, מה זה אומר שיש את גלגל המזלות? נכון. מה זה מזל טוב? מזל זה איך הכוכבים היו מסודרים בשמיים ביום שנולדת, זה מזל. אז להיות מעל גלגל המזלות, זה להתעלות מעל ההשפעה הזאת שהיא כבר נכתבה לך במכתוב, ואתה בעצם הכל חופשי. נכון, גם סליחה ש... אני שואל אותך, איך זה קשור ל-י"ז בתמוז? שאנחנו עכשיו נכנסים ל-י"ז בתמוז הרי, נכון? אני צריך לחשוב על החיבורים, בינתיים דליק יגיד משהו. לא, אני... א', י"ז בתמוז זה תאריך כל כך חזק, והוא כל כך... הוא כל כך מאיים, בתולדות עמנו, ונוכח מה שקורה היום, שזה עזר אותי עד שאין לי שמץ של מושג מה רציתי להגיד. רציתי להודות באיזה שטות, אפרופו העין הרע, פעם לימדה אותי מישהי שעוסקת הרבה במאגיה, שמשהו רע קורה, או שאתה פוחד משהו רע רוצה, אתה עושה תנועות בטל ומבוטל, בטל ומבוטל, בטל ומבוטל. שלושה איקסים. עכשיו אתם לא תאמינו, שזה עובד. באיזה רוגע מיידי זה מכניס אותי. אני עושה את הפעולה הזאת, בטל ומבוטל, בטל ומבוטל, בטל ומבוטל, ואני חף מסכנה, מכל סוג. שום דבר לא יכול לקרות, אחרי שעשיתי בטל ומבוטל, בטל ומבוטל, אז יש למאגיה גם איזשהו... לא, אני רק אגיד שאנחנו לא מדברים על אמונות תפילות, יש לי חברה שיש לה כוחות ממש כישוף. לא, ברור. וכשהיא כועסת על מישהו, חבל על הזמן. ממש, אני אומר לה, את אסור לך לכעוס, כאילו, אם היא כועסת על מישהו, בוא לא משהו. כן, גם יש אנשים כאלה שהם כל כך חזקים שעדיף לא להתקרב לכעס שלהם, הוא מופנה אליך. אז זה מייל לכעס, אבל כמו שאמרת, לפעמים צרות העין, צרות העין זה ממש לא טוב, קנאה, לא טוב. אז אם אדם שומר על עצמו במובן הזה שהוא לא מתערבב עם אנשים, זאת אומרת, מה זה לא מתערבב? הוא חבר ואוהב, אבל הוא לא נכנס לתחומם של אחרים, לא אומר, טוב, מתחיל לשפוט ולקטלג ולהשוות וכל הדבר הזה, אז הוא מוגן. מכל הכוחות האלה, ככה אומרים לנו. מי מצליח לעשות את זה? פעם ראיתי רעיון עם קרישנמורטי, שהוא אמר שהוא מגיל, מימיו לא השווה את עצמו לאף אחד אחר, ומימיו לא היה לו קונפליקט פנימי. זאת אומרת, הוא נולד ככה, זה כמו צדיק. אז אתה שומע את זה, אתה אומר, טוב, נו יופי, אז עכשיו אתה בא להטיף לנו, אתה נולדת כזה, מה? זה לא פייר. לא היה לו מעולם קונפליקט פנימי, וואו, זה משהו שאני לא יכול לדמיין אותו. שים לב, הקונפליקט וההשוואה באים ביחד. אם אתה לא משווה את עצמך לאף אחד, אז איזה קונפליקט יש לך? לא, אבל קונפליקט יכול להיות שני רצונות שמנוגדים זה לזה. אני רוצה ללכת לים, אני רוצה להישאר בבית. רצון אחד בא מבפנים, רצון אחד חיצוני. אולי יש רק רצון אחד, אולי, אני לא יודע, אף פעם לא הייתי במצב הזה, אבל אולי ההתנגשות רצונות זה רצונות זרים שנכנסים לתוכך. לנו. טוב, חברים, אני רוצה להעלות משהו אחר לדיון. לא ויתרתי על י"ז בתמוז, אבל. אז אני אגיד מילה אם... נחזור לזה, חורבן, תעזוב אותי, רגע, נגיע לי"ז בתמוז. יש לי משהו טוב להגיד. אני רוצה לדבר על לב, בעצם על לב התורה הבודיסטית. יסלח לי כבוד הרב. יש סיפור, אני חושב שיאנקל רז מביא אותו בשיחות מטורפות, איך צדים קוף באפריקה. לוקחים גוז קוקוס וקודחים בו חור קטן. זה חור שבו הקוף יכול להכניס את ידו, שמים בפנים ממתק, סליחה, שמים בפנים ממתק. הקוף מגיע, מכניס את ידו, אוחז בממתק. ברגע שהוא אוחז בממתק, יוצר אגרוף, והאגרוף לא מאפשר לו להוציא את היד. כל מה שהוא צריך לעשות, זה לפתוח את היד, והוא משוחרר לחלוטין. אבל יש לו ממתק ביד, בשום אופן לא מוכן לפתוח את היד, וככה הוא נשאר עד שמגיע הצייד ותופס אותו. וחשבתי שזה אחד ה... רגע, זה אמיתי? כן, טכניקה זאת, זה טכניקה, היא טכניקה אמיתית, אבל אני מדבר על הנמשל פה, שזה ממש נמשל של חיינו, אנחנו לפעמים כן. נאחזים בדברים שאנחנו יודעים שהם,
שהם מזיקים לנו, יודעים שהצייד יבוא ויתפוס אותנו, אם נמשיך ואנחנו נאחזים בזה. זה מדבר עם הסיפור על הקלאסי של כל קורס למתחילים בבודיזם, על שני הנזירים, שהולכים בדרך בוצית, כמו שזה נקרא שם, ופוגשים נערה יפה, והיא רוצה לעבור, ואז אחד הנזירים, הבוגר שבהם, לוקח אותה בזרועותיו, מעביר אותה, מניח אותה בצד השני, וממשיכים ללכת. אז הצעיר אומר, איך עשית את זה? אנחנו נזירים, אסור לנו להתקרב לאישה, ואתה נסעת אותה בזרועותיה. אומר לו נזיר המבוגר, אני העברתי אותה את הנהר, את הדרך הבוצית, והשארתי אותם שם, אתה ממשיך לשאת אותה לאורך כל הדרך. יש דברים שאנחנו לא מוכנים לשמות, להניע, לעזור. עד כדי כך שחברי ידידי אלון נוימן יצא לו וורטיפל זה, שבראשית שמות. הדבר הראשון שאתה צריך לעשות זה לשמות את האחיזות, לשמות בטט. בראשית שמות. בראשית שמות. דבר ראשון, הכלל הראשון ברוחניות, תלמד לשמות. כל כך נכון, כל כך נכון. באמת אמת שמות עמוק. שלחתי לכם שיר, אני אמשיך לנדנד, אם אתם לא תתחילו לדבר, אני אמשיך לנדנד. אנחנו. שלחתי לכם שיר, שממש מביא את ממש מביא את הדבר הזה, נורא יפה, של ערן צ'לנוב. מקופל ישבתי בקצה התא, צעקתי אני חף מפשע, אמרו לא היה פשע, צעקתי שחררו אותי, אמרו אינך כלוא, דפקתי בדלת רציתי לצאת, אמרו אין דלת, וזרקו את המפתח לים, בקצה התא ישבתי מקופל. שיר דליק על הבוקר, אימנת אותנו. לא, כי זה... נכון. אני חושב על החיים שלי, אני משוכנע שגם אתם על החיים שלכם, אנחנו הרבה פעמים מרגישים כלואים, אולי, אתה יודע מה, אסי עזריה, אולי שמואל הוא לא... הוא לא דוגמה. הוא לא ממש כלוא, הוא כלוא בדברים קטנים, אבל לא בזה. העובדה היא שהוא מדבר מטורינו, ועוד מעט נגמרת השיחה הזאת, הולך לטפה שם על הערים, נכון? שמואל, אז אתה שלו פתוח, לא עם חובות, עם חובות היום שלנו. זהו, רק העליתי נושא לשיח. העליתי נושא מאוד יפה. העניין של האחיזה, זה אמת מאוד עמוקה. העניין הוא שאם לוקחים את זה עד הסוף, הרי במה אנחנו אוחזים? בכל, ברגילים שלנו, זה לא רק הסיגריות, זה גם הכבוד. בסופו של דבר זה כל האישיות שאתה אוחז בה, זה כל מי שהיית עד לפני 5 דקות. ולכן אם בעצם רוצים להפנים את הלקח של הסיפור הזה עד הסוף, צריך להסכים, מחילה, סליחה על הבוקר, למות. אתם מבינים מה אני אומר? כאילו מיטות, אם אמא מדברת על זה שצריך, אדם צריך לחוות מיטות קטנות בחייו. כל רגע צריך להמית את הרגע הקודם, זה מילה חריפה, אני יודע. אבל זה בעצם, כדי לחיות בצורה מלאה, אדם צריך להסכים, זה לא סתם to let go, זה נשמע, אוקיי, to let go, יאללה, סבבה, אני אפסיק לעשן. זה בקטנה, זה ממש לוותר על מי שאתה חושב שאתה, על מי שאתה אוחז בהגדרה את האישיות שלך, בכל זה. בבודיזם אומרים הרי שיש 3 מדרגות לזה, הראשונה זה היחזות בחפצים ובדברים, ונגיד עולם גשמי חומרי, וזה להיפטר מזה. כאילו, אני זוכר, היה תקופה שתרגלתי את זה, היה לי כובע שממש אהבתי, והייתי עם קבוצה בארגנטינה, והמדריך המקומי אמר, אני מאוד אוהב את הכובע שלך, קראו לו נורברטו. אמרתי, יאללה, בוא נתרגל לי אחיזה, ונתתי לו את הכובע שלי במתנה. היום לא הייתי עושה את זה, אני חושב, זה היה חבל, מאוד אהבתי את הכובע הזה. אבל אז נתתי לו אותו בשביל לתרגל את זה. אתה יודע, מנסים. אבל אחרי זה יש אחיזה באנשים, כאילו... עד היום אתה זוכר את הכובע. אני עדיין זוכר את הכובע. אתה סוחב אותו, את האישה עד היום. זוכר את הכובע, אבל לא השאיר משקל רגשי אמיתי. אחרי זה יש האחזות באנשים, שזה כבר האחזות הרבה יותר גבוהה, כאילו מישהו עוזב אותנו, אובדן, זה חוויה קשה. ועדיין אומרים שהאחזות הכי קשה, זה ברעיונות שלנו ובמחשבות שלנו. על מי אנחנו, על איך הדברים צריכים להיות, על כל האמונות הפנימיות שלנו, שם זה ממש ממש קשה, לוותר. ואני חושב שזה מה שאמרת, כאילו לשמוט את ה... אבל במקום הזה אתה בגול עצמי, כי היהודים לא שומטים.
למה? נחזים בתורה. וואי, כן, אבל הנה, למשל, בתלמוד יש במסכת סוטה, אני חושב, וכתוב, יש ככה, איזהו חסיד שוטה, אישה טובעת בנער, והוא אומר, אני לא מסתכל על נשים. ככה כתוב. או יש, או גרסה אחרת, אישה טובעת, הוא אומר, ילד טובע, והוא אומר, רגע, אני צריך להוריד את התפילין. ככה כתוב. זאת אומרת, יש ביקורת על ה... זה נקרא חסיד שוטה. ויש שם כמה, בהמשך, יורדים על כל מיני פורשים. אז יש פרוש נוקפי. מה זה פרוש נוקפי? הוא הולך נוקף, רגליו נוקפות, הולך צעד צעד, כי הוא אדם נורא מכובד, והוא צדיק גדול. ויש פרוש כיזאי, שמרוב שהוא לא מסתכל על כלום, אז הוא נתקע ומקיז לעצמו דם, נתקע בקירות, כי הוא לא מסתכל על אנשים, או... התלמוד ידע להעביר ביקורת על האחיזות המוגזמות האלה, הייתי אומר. אבל... אהבתי את הכלילות של זה. המהר"ל מפראג אומר גם, שתלמיד, אדם שלומד תורה, צריך לעצור מדי פעם, פעם בשעה, גם הבעל שם תומר, ולהיזכר שיש בורא לעולם. כי לפעמים הוא אומר שמרוב שאוהבים את התורה, שוכחים את הבורא. אז כל אחד צריך לעצור. אז אני אגיד לך איזה תרגיל שאני נוהג לעשות אותו. כמה זה דק, כאילו, שהתורה עצמה הופכת להיות כיסוי על הבורא עצמו. אני אגיד איזה תרגיל שאני נוהג לעשות אותו מדי פעם, וזה שווה, אני פותח רדיו, אתה יודע, וברדיו יש כל מיני דעות, וכמובן חלק מהדעות הן לא הדעות שלי. ואז אני מנסה לעשות תרגיל, איך בן אדם הגיע לדעה הזאת, איך הוא הצליח לחשוב ככה, כי אתה יודע, לכל אחד יש מחשבה, שאיך שאני חושב זה נכון, ואני לא מבין איך לא כולם חושבים כמוני, כאילו, כי ככה צריך לעשות. זה תרגיל מדהים מה, לשמוע אנשים שאתה באמת הפוכים ממך לגמרי, והם בטוחים לגמרי בצדקתם, אז במקום להיות שיפוטי אליהם, קצת להיכנס לתוכם ולנסות להרגיש איך הם הגיעו לדעת הזאת שהם מבטאים עכשיו, זה אחלה תרגיל, לא קל. נכון, דווקא לא לי באופן אישי זה קל, כיוון שכשאני גדלתי בישיבה התיכונית, הייתי ימין, חזק, ככה חינכו אותנו וזה, אתה יודע וזה, אבל אבא שלי שטף לי את המוח, הוא היה שמאל, תמיד שמאל. אז כשיצאתי מהישיבה, הפכתי, הצבעתי מארץ עבודה, אז לא היה תקופה. ואז גם זה, בקיצור, כיוון שהייתי כל כך, וכל פעם הרגשתי נורא חזק שאני צודק, כן? אז בשלב הבנתי שאני לא יכול לקחת עצמי יותר מדי ברצינות, כן? הרגשתי כל כך חזק את שתי הדעות, סימן שמשהו פה... אז מאז אני כבר יותר יודע להבין מאיפה באים הרגשות, הדעות. יוזיין תמוז, מה רצית לי? יוזיין בתמוז, בוא נגיד על זה משהו יפה, כאילו כולם יודעים שזה תחילת המצור, נפרץ המצור, או תחילת המצור, אבל יש עוד כמה דברים שקרו בתאריך הזה, אחד מהם זה שבירת הלוחות. משה עולה להר סיני, כן, זה הנקודה של היום הזה, לכן יש ביום הזה משהו גדול. משה עולה להר סיני בוו זין סיוון, זה מדהים שעל היום הזה יש מחלוקת, אצל יהודים, כאילו אפילו היום של מתן תורה יש מחלוקת. והוא יורד 40 יום ו-40 לילה, תעשו חשבון, הוא יורד בזין בתמוז, הוא שובר את הלוחות. עכשיו שבירת הלוחות זה אחד, עוד דבר שקרה באותו יום לפני זה, בועז ורות. בועז ורות נפגשים באותו לילה שרות בא אליו ל... לגורן, ונשכבת, והוא מתעורר, ובסופו של דבר דוד המלך משתלשל מהעניין הזה, זה גם קורה באותו לילה, איך לקשר את זה עכשיו אני לא יודע, אבל השבירת הלוחות זה דבר גדול, התורה מסתיימת בפסוק, ולכל היד החזקה, כאילו על משה, ולא קם בישראל נביא כמשה עוד, אשר ידעו השם פנים אל פנים, ולכל היד החזקה אשר עשה וכן הלאה, אומר שם רשי, אם עשה היד החזקה שהוא עשה, פסוק אחרון בתורה, שהוא שבר את הלוחות, זה דבר, והקדוש ברוך הוא אישר את זה, חפירו, זה דבר גדול. אבל הוא שבר לוחות אלוהים. נכון, תראו עד לאן הדברים מגיעים, הוא יורד. כן, סליחה. הלוחות השניים זה כנראה מעשה ידי אדם, אבל לפי ההגדה, הלוחות המקוריים זה לוחות שהם נעשו על ידי האל. כן, כן, לוחות מעשה אלוהים הם, מכתב אלוהים חרוט על הלוחות, ככה כתוב. והוא ירד איתם, הוא רואה את המשרד, מה קורה? הרי יש למעלה 40 יום 40 לילה, יורד עם, עם הלוחות ככה, תחשבו באיזה תודה, מצב הוא היה, זאת אומרת, זה בשיא השיאים של הכל, הוא בא מביא את האור לעולם, את החוקה, והוא רואה את כולם שם באיזה מסיבת סמים, אתה יודע, באיזה מין חינגה, שכולם שם משתולים, עכשיו הוא מבין שלפי מה שהוא מחזיק ביד, הם כולם צריכים למות, או כולם דינם, כן? ואז הוא מסתכל על הלוחות, ככה אני מדמיין את זה, מסתכל על העם, מסתכל על הלוחות, מסתכל על העם, ובגדולה שאין לה שאלות התואר בעיניי, הוא שובר את הלוחות. זה, כן, לא צריך להוסיף, אני חושב. זאת אומרת, ועכשיו המדרש בעבוד רבי נתן מרחיב על זה עוד יותר, מעצים את הדרמה, שרצו אליו זקני ישראל, האליטה החכמים הזה, רואים אותו עם הלוחות, אומרים לו, תביא, תביא את הלוחות, והוא לא הסכים, הם רצו את הלוחות, למרות שמה זה אומר שנקבל את הלוחות, שכל העם עכשיו אמור לחטוף,
והם כאילו מושכים, הם מושכים מצד אחד, והוא מושך מצד שני, והוא ניצח אותם ושבר את זה. זאת אומרת, לפעמים... זה לא שמעתי עוד. אתם יודעים, שאני אשים לכם את זה אחר כך. זאת אומרת, לפעמים האליטה או החכמים, או המשכילים, או רבנים, או צדיקים, או לא איך שתרצה, הם לא מספיק גדולים בשביל להנהגה. אתה מבין? זאת אומרת, מרוב צדקותם לפעמים, וצריך באמת אדם גדול לראות את הדבר הזה, שעם כל הכבוד, הוא שובר את הלוחות ולא את העם, כאילו, כי זה הבה התליה. מה שווה התורה, אם אין מי שמקיים אותו. לא שמעתי אותי אף פעם ככה. אז איך אתה רואה את זה? לא, אני תמיד ראיתי את זה כאקט של התעוררות. זאת אומרת, כמו... דיברנו פעם על, דיברתי ככה, איזה פעם עם חבורה, אז אמרה מישהי חכמה, שקוראים לה חיה אורנשטיין, מורה לבודיזם, היא אמרה, מבחינתי זה היה אקט של חמלה, כאילו, אבל חמלה לא חייבת תמיד לבוא דרך חיבוק וליטוף. חמלה זה גם לפעמים תתעורר, כאילו, אני עושה את זה בשבילך, שאתה תתעורר, זאת אומרת, אני מביא את הדבר הכי קדוש שיש, ואתה עסוק בתומעה של התומעה. אז מה אני יכול לעשות בשביל לפתוח את עיניך? אני צריך לעשות איזה משהו דרמטי בשביל שאתה תתפקח, כי אם לא, אתה בתוך, כמו שאתה אמרת, בתוך הטרנס שלך. כן. זה כמו שאתה שופך על מישהו מים קרים, כאילו, נמצא באיזה טרנס או בשיגאון, או שמישהו נכנס, אתה יודע, אפילו בן אדם לפעמים נכנס, או תינוק, בוכה, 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 אז אתה אומר לו, די, כאילו. די חיובי, זה לא די כועס, אלא די, תתעורר, כאילו. או, אני זוכר באחד הילדים שלי הראשון, הוא היה איזה לילה שהוא לא ישן ולא נרדם. הוא היה לא פה ולא פה. ואז אמרתי לו, טוב, תבחר, אתה רוצה להיות ער, תהיה ער, אתה רוצה לבחור ראשון, תישן. אל תהיה במעברים, כאילו, כאילו, לא לישון ולא להיות ער, זה הכי גרוע, במעברים הכי קשה. ואז הוא כזה החליט, אופס, ככה, שמע אותי, נרדם. זהו, תוך שנייה נרדם. אז יש משהו מבחינתי עצום בזה של משה, אתה יודע, מקבל כנראה את הדבר הכי קדוש שהיה, אור חיים שבתוך הלוחות הזה, והוא מחליט להישן. תשתמש בו בשביל להעיר את העם בעין, כאילו... זה גם כיוון. אני מאוד מאוד אוהב את זה, כאילו... אתה יודע... אבל תיקח גם את הכיוון שהוספתי, שבאמת זה נעשה ממקום ש... מה משמעות החוק, אם אין מי שיקיים, כאילו מה... כן, מה שווה החוק? האם אכן עשרת הדיברות היו, בשתי הוורסות היו עשרת הדיברות? כך אומרים, השאלה הגדולה היא באיזה כתב הם היו כתובים, דלק. נכון? כי הכתב העברי הקדום, כתב דעת, אתם מכירים אותו, הוא שונה. כשמוצאים נגיד מטבעות או דברים, רואים שזה כתב קצת אחר. הכתב האשורי שאנחנו משתמשים בו היום הגיע מבבל. אז הכתב האותיות שאנחנו משתמשים בהם היום. אז ככל, זה מחלוקת גדולה בתלמוד. אז ככל הנראה, סביר להניח שזה ניתן בכתב ההוא. בכתב פחות תוקנן, יש בזה בלשנות, אני לא זוכר. אבל מה זה משנה איך זה... משנה, לא, זה משנה מאוד, כיוון שהם דורשים שם את כל הצורות של האותיות ועושים כל מיני דברים. עכשיו, אם התורה ניתנה באותיות בצורות אחרות, אז מה כל הדרשות האלה? נכון, על האותיות, אתה מכיר את זה, מי כמוך? ברור, מכיר. מכיר. אז יש בזה עניין. אבל, שמע, זה שהדימויים של חז"ל על מה שקרה שם במעמד הר סיני מאוד חזקים, אומרים, אוי לקלה שזינתה ביום חופתה. זאת אומרת, שעם ישראל יושב שם, זה חתונה, כן? ברית, כן, הקדוש ברוך הוא וישראל, מתחתנים שם בממד הר סיני, והקלה, ביום של החופה, הולכת עם מישהו אחר, שזה העגל, כן? אז אוי לקלה שזינתה ביום חופתה, אבל, אומר בשיר השירים, ליבבתיני אחותי קלה, ליבבתיני באחת מעינייך. אז דורשים, מה זה ליבבתיני? ואני אוהב אותך, למרות שרק עין אחת שלך מסתכלת עליי, והעין השנייה פוזלת לעגל. זאת אומרת, למרות שכבר, אנחנו יושבים... כן, ואחת מעינייך, אז זה ככה חסידים אומרים, ולכן שבר גם את הלוחות, ושמרו את שברי הלוחות בארון, זאת אומרת, בארון הברית, שהלוואי ונמצא אותו מתישהו, אומרים, אלה הם למרות שמאז הסרט של אינדיאנה ג'ונס כבר קשה, נכון? כאילו, מפחיד, אל תגידו שלא ראיתם. אז אני אומר, גם הלוחות וגם שברי הלוחות היו בארון, ושמרו גם את השברים של הלוחות הראשונים גם בארון, וגם בזה יש עניין. אני רוצה להגיד עוד משהו מהכיוון ההפוך, כל הזמן מדברים על משה שעולה ויורד. ואני רוצה רגע להגיד משהו על העם. או על העם ברמה של פרט, כאילו יש לנו חלק גשמי שנשאר פה בעולם הזה, וצריך לאכול וצריך לשתות וצריך לחיות את החיים האלה. ויש לנו איזה חלק שעולה גבוה, גבוה, גבוה. ולפעמים החלק הגשמי אין לו מספיק סבלנות. אז צריך סבלנות בחיים.
לא כל רגע החזון שלנו יבוא, לא כל רגע תהיה לנו בהירות, לא כל רגע נקבל את התורה, זה לוקח זמן, ובזמן הזה צריך לתת לחלק הרוחני הגבוה את הזמן שלו, כאילו 40 יום ו-40 לילה, מה? כאילו, אתה יודע, למה 40 יום ו-40 לילה? הברור. יש כל מיני שאלות שאני אוהב ששואלים אותם המקובלים, כמו, אם בורא עולם כל כך גדול, למה היה צריך 10 מכות מצרים? ומכה אחת יכל להכות ולהוציא אותם, עם כזה גדול, בשביל מה צריך 40 יום על ההר, או לנותן, לא יורד, כאילו, למה? אז יש פה תמיד את המסר הזה, שהדברים הם איזה סוג מסוים של תהליך שהוא נבנה. 10 מכות כנגד 10 ספירות, 40 יום כנגד האות מם, כאילו שזה תמיד תהליך. 40 זה תהליך בשפה שלנו, 40 שנה במדבר, 40 יום על ראש ההר, נוח, מדברים על המבול, זה תמיד 40 יום ועוד 40 יום. אז יש משהו יפה ב-40 הזה, זאת אומרת שכש... כשאנחנו רוצים לעשות מסע רוחני, אז החלק הגשמי שלנו צריך סבלנות, צריך לתת לזה זמן. אתה יודע, פעם היו עושים קורסים בבודיזם, 7 שבועות. למה היו אומרים, אם לא, אז לא יהיה לך את הטעם. כאילו, אין את הטעם. אתה עושה מדיטציה 5 שעה, אף פעם לא עשית, אתה אומר, טוב, אצלי זה לא עובד. זה לא, לא, זה לא מתאים לי. אז אני רוצה כאילו להגיד לעם במקום, לחלק הנמוך שבתוכנו, שהוא חייב להיות פה. סבלנות, סבלנות, סבלנות. שלח את משה שלך לראש ההר, תן לו את הזמן, ותהיה בסבלנות עד שהוא ירד. אבל גם, וכאן אנחנו מחברים את זן בתמוז לסיפור שדלי קיבי, שתדע גם לא לאחוז אפילו בלוחות האלוהים שהבאת, ואם יש צורך, שבור אותם. שבור את הלוחות, זה בדיוק זה, נכון, דליק? אם יש צורך, בדבר הראשון, אתה עושה את השוברת, שומט את ה... אז תגיד לי עכשיו, אבל אני רוצה שאלה הכי פרקטית שיש. שאל אותי הדתיים. אתה שובר את הלוחות, ונגיד יש לך ספר תורה בבית ישן, לזרוק אותו לפח, זה משהו שאי אפשר לעשות. נכון, בסדר. זה לתגונז אותו, זה אין של כבוד. מה זה אי אפשר? זה כמו איזו תחושה כזה, שאת זה לא זורקים, כאילו. נכון, זה אין של כבוד. יש כזה גם, טוב, אני, מה אני אעשה שאני מצטט כל הזמן, תסלחו לי, אבל אומרים המדרש, אומר, אל תאמר, אי אפשי לאכול חזיר, אי אפשי לאכול בשר וחלב. לא, תגיד אפשי, טעים, אבל אני הוספתי טעים. אבל אבי שבשביים גזר עליי. זאת אומרת, זה לא עניין טבעי שאני לא מסוגל, מסוגל, זרוק, ביג דיל. אבל, זאת אומרת, אני רוצה להגיד, זה לא מצד איזשהו אי חוסר יכולת. יש יכולת, טוב, אני מכבד, אני מכבד את התורה. אז אני גונז את הטקסט. אגב, רק ביהדות אין תשמישי קדושה בכלל שאין בהם טקסט. זאת אומרת, הציצית זרוק לפח, עם ניילון. הלולב, סיימת איתו, זרוק לפח. אין לנו אפרטים. הדבר היחיד שיש עליו, מה שנקרא תשמישי קדושה, זה טקסט. זה מעניין. יהודים, רק קלף שכתוב עליו, אם זה בתפילין, במזוזה, בספר תורה, זה הדבר היחיד שצריך לגנוז. כל השאר זרוק לפח. אין קדושה לשום דבר. שזה מעניין שדווקא מילים הם הדבר היחיד שלפי ההלכה צריך לתת לו יחס של כבוד. תראו, אני מקשיב לכם ואני מנסה לחשוב כל הזמן, מאיפה נובע האושר של, באלף, של עם ישראל. כי כמו ששלחתי לכם בשיחה מוקדמת, יש דבר נורא מוזר שקשור בעם הזה. העם הזה שיושב כאן בציון, מוקף אויבים, כל 5-10 שנים יש פה איזה מלחמה קטנה או גדולה, מתח פנימי, שבטי ישראל לא מסתדרים זה עם זה, הרבה, באמת הרבה סיבות להיות מדוכא, ועם ישראל מסתבר בכל בדיקה הבינלאומית שנעשית, אנחנו במקום ה-12 מתוך 150 במדד העושר. אנשים הולכים מבסוטים מהחיים. אבל איך מודדים את זה, דלי? רגע, מי עקף אותנו? יש שאלון זהה, תראה, זה לא בעיה למדוד את זה. יש שאלון זהה, אתה מרוצה מזה, אתה מרוצה מזה, אתה אוהב את זה, אתה אוהב את זה, ואתה... טוב, יש פה גם עניין תרבותי. אני מניח שפולנים לא יכולים להגיד שהם מרוצים, תגיד, למשל, סתם סטיגמה. אתה לא עניין תרבותי, יכול להיות גם לענות על שאלון, אני מרוצה. למרות של הפולנים, התוצאות יוצאות חיוביות. התכוונתי לפולנים הגויים. היינו בטח מקום שלישי. אבל לא, אנחנו מתחרים, אתם יודעים, בארצות סקנדינב, במקומות שאין להם חסרי בעיות בכלל. מי עקף אותנו? מה? מי עקף אותנו? מי ה-11 הראשונים, או לפחות אחד מהם? אין לי פה את הרשימה, אבל באמת ארצות... סקנדינביה. מי שאחרינו זה ארצות הברית ואנגליה וצרפת אחרינו.
אבל אחרי, מי שלפנינו זה בעיקר סקנדינביה. סקנדינביה, שוודיה, נורווגיה, פינלנד, אני יודע שם, הצפוניים הם לפנינו, איסלנד, כל מיני כאלה, אבל אני שואל מה הסוד, מה הסיפור שלנו, האם יכול להיות, ופה מתחילה בעיה שמדיגה אותי. יש, אתם יודעים, יש מחקרים על ארצות שבהם מאריכים ימים. ובודקים כל הזמן, אלה אוכלים אורגני ואלה שותים מי מעיינות ואלה גרים בערים, אז הם מטפסים כל היום הלוך ושוב, אז הם בקושי גופני מאוד גדול וכן, אבל יש רק דבר אחד שמאחד את כל הקהילות הכחולות האלה, זה מקרוב, מה שמאחד אותם זה קהילתיות, קהילה. לקהילה יש המון כוח, בארץ יש שתי קהילות שבהן מאריכים ימים, אני מדבר על אנשים שחיים בסביבות גיל 100 וכן הלאה, יש בבני ברק קהילה די גדולה כזאת, ויש בקיבוצים, בקיבוצים זה לאט לאט הולך ויעלם עכשיו, אבל יש גם בקיבוצים, כי הקהילתיות מתפלקלת, אבל יש גם בקיבוצים אנשים שמאריכים ימים, כוחה של קהילה. אצל הדרוזים גם אולי, לא? מה? הדרוזים גם? אצל הדרוזים, אם מאריכים ימים, אני לא יודע. אוקיי. אני ממש לא יודע. הם מאריכים ימים כי הם מתגלגלים כל הזמן, אין להם שום בעיה, אני יודע. אבל יכול להיות שזה היסוד שבסיפור, אולי גם בחטא העגל הייתה קהילה שפעלה שם יחדיו, באורגיה המונית הזאת, לא יודע. אני רוצה לשבור את הלוחות, אני רוצה לשבור את הלוחות ולהיות אפיקורס קצת, ממקום אישי. כי לפני המון המון שנים ישבתי עם חבר, ודיברנו על אושר, ואז הוא שאל אותי, תגיד, ביום, כמה רגעים ביום אתה מרגיש מאושר? כי לתת לאנשים שאלות באופן כללי, זה שטות גמורה מבחינתי. כי רגש הוא כאן ועכשיו, זאת אומרת, אני יכול להיות שמח עכשיו, אני לא יכול להיות שמח באופן כללי. שמח באופן כללי זה רעיון מנטלי, ושמח זה משהו רגשי, אני עכשיו יכול להיות שמח. אז אותו דבר זה אושר, כאילו אני עכשיו יכול להרגיש מאושר, אני לא יכול להיות מאושר באופן כללי, אין כזה דבר. אז כששואלים עוד מעט, במיוחד את הישראלים, אם אתם מאושרים באופן כללי, אני חושב שהנטייה שלנו היא להגיד שכן, אבל אני מדבר על כל היצורים הברואים. אני אלך, אתה יודע, אפילו אני אלך, כאילו, אני אשבור את הלוחות עד הסוף, אני אלך בדיזינגוף, בתל אביב, ואני אסתכל על האנשים, ואני אראה כמה אנשים קורנים שמחה, עכשיו, אתה רואה בן אדם שהוא שמח, הוא קורן את זה, קרן אור פניו, דיברנו על משה, לפני ששבר את הלוחות, קרן אור פניו. אז אני שואל את עצמי, כמה רגעים ביום, חי, לייב, אני מאושר, זאת אומרת שהאושר קורן בתוכי עכשיו, ואני חושב שהתשובה, אם אנחנו עושים את הסכום הכולל, היא לא תהיה תשובה משמחת, ולמכון במקום הזה צריך להשתפר ממש, במקום כל השאלונים האלה, אלא לשאול את עצמנו, האם אני שמח עכשיו, האם אני מאושר עכשיו, ואם לא, אז צריך להשתפר. מתי? להשתפר עכשיו, לא באופן כללי. שברתי את הלוחות, אתם יכולים להתנגד. בערוץ 11 עשו עכשיו, הם עוד באמצע, בסדרת כתבות על בדיוק על החידה הזאת, והם הולכים לעוטף עזה. מדברים עם אנשים שביתם נהרס, ביתם נהרס, והם, אתה יודע מה, פניהם קורנות, רואים איזה זוג שהגיע מחול, שעשו עלייה לפה, לא יודע מאיפשהו, והם, הילד שלהם עובר חוויה של צבע אדום, ילד קטן, בן שש וזה, והם אומרים, אנחנו לא רוצים לעזור פה, וגם הם מדברים על קהילה, וגם מדברים פה שהכל פתוח, והכל אפשרי, ואין ממה לפחד, זאת אומרת, דברים אבסורדים. ייתכן שכל מה שאנחנו רוצים בחיים, אני מביא עוד משהו לדיון, שכל מה שאנחנו צריכים, אנחנו מחפשים משמעות. ומי שלא מאמין, אני יודע, באלוהים, ויש לו משמעות בדרך הזאת, ומי שלא מאמין, אז יש לו נושא להיאבק עליו. אם יש לך נושא להיאבק עליו, מאיזשהו סוג, אתה כבר נמצא בתחום העושר, ולא באיזה תחום של פרנסה, ילדים, להסתדר, לעזר, רוטינה, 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 לבל יהיה יומי, הרגל כזה, וכן הלאה. יכול להיות ששם מונח
שם מונח הדיכאון, ואצלנו אין רגע דל. זה הבנתי, זאת אומרת, דווקא, אז ילקח השוודיה היו צריכים להיות מבועסים, לפי מה שטענתך, או סקנדינביה, אין להם כלום, אז איזה מאבקים יש שם? התיאוריה לא תופסת. לא, זה תיאוריה הגיונית, אבל תראה, אני אגיד משהו ברמה. היא תופסת רק לגבינו. כן, אנחנו, העם היהודי, אם אתה מסתכל על הרצף ההיסטורי של העם היהודי, אנחנו נמצאים בתקופה אולי הכי טובה שהייתה לנו מזה אלפי שנים, זאת אומרת, כל אחד מהגדולי ישראל, רמב"ן, היו נותנים יד כדי להסתובב שבוע ברחוב גורדון בתל אביב, לדבר עם שוטר יהודי, להיכנס לקיוסק, לקנות סיגריות, לא סיגריות חלילה, לקנות משקה בריא בעברית, וכל הדבר הזה שכאילו, אולי נשמע קצת קיץ' לומר, אבל זה באמת עדיין טרי, ואחרי אלפי שנים של גלות, אז ברמה הלאומית אנחנו נמצאים בזמן באמת, גם כמות לומדי התורה, כמות השפע, כמות הגשמי, הרוחני, מה שתרצה, יש המון בעיות, אבל בגדול, אז אני יכול להיות שעדיין יש את העניין הזה, אני לא יודע כמה זה משחק בליבות האנשים, אבל אני מרגיש שזה כל יום עצמאות וזה, זה תמיד שמחה גדולה שאני פה, ולא תקוע באיזה כפר תחת שלטון איזה פריץ. זה אחד, ויש חיוניות מאוד גדולה, יכול להיות שבאמת מה שאתה אומר זה נכון, שדווקא המתח הבלתי, האינסופי הזה, הלחצים האלה מבחוץ, מבפנים, כל הדבר, מוליד איזו תחושה של משמעות, ויהודים אף פעם לא התביישו בזה שהם במרכז העולם, כן? זאת אומרת, תמיד היה את התחושה הזו שכולם נגדנו, וכולם בעדנו, וכולם מדברים עלינו, וכולם עושים, הרבה מעבר לאמת, בוא נגיד את האמת, אבל גם הרבה מעבר לאחוז שלהם באוכלוסייה, עדיין יש בזה משהו שהם מתעסקים בנו יותר מדי. אז, ויש תחוש... אז יכול להיות שכל הטורמויל הזה, הציסה הזאת, מייצרת גם, וגם אתה אף פעם לא נותנים לך, כאילו אם מבחינתי זה הקדוש ברוך הוא, להרגיש מובן מאליו. אתה לא יכול רגע אחד לנוח, בלי שאיזה מישהו עושה לך דלגיטימציה, נכון? מבחוץ, בפנים, והוא לפעמים צודקים, לפעמים טועים, אבל תמיד זה, אתה, קיומך מותנה על תנאי, כאילו, אתה צריך להוכיח, אתה באיזשהו מקום עומדים מפניך, ובמובן הזה זה הפוך על הפוך, שיכול להיות שדווקא הדבר הזה מאלץ את האדפטציה, כן? מאלץ כל הזמן איזשהו, כל הזמן צריך להתחדש, אין ברירה, אם אתה לא מתחדש, אתה... אז יכול להיות שזה מביא איזושהי חיוניות. אושר, אבל, אושר זה מילה גבוהה, ימימה מדברת, ככה למדנו, אל תהיה מאושר, תהיה מאשר. מה זאת אומרת? כשאתה מחפש להיות מאושר, אז אתה עסוק בזה ש-approved, כן, שיתנו לך אישור, שיבוא לך מבחוץ משהו. אז אני אהיה מאושר כשהילדים יגדלו, כשהם יעשו, לא יודע, כשיתחתן, כל אחד והיה, כשיהיה לי בית משלי, ובלי, המשכנתה תיגמר, אין סוף, אז זה לא נכון, אז אף פעם לא עובד. היא אומרת, תהיה מאשר. עזוב להתעסק במה בא אליך, אלא אתה תאשר כל דבר שמגיע, וזה אושרך, כך היא אומרת. אז אתה מאשר כל דבר, כל רגע שמגיע אל היום, זה היום, זה כרגע מה שאני צריך לעשות היום, לא נעים, כן נעים, אני מאשר את זה, קודם כל. ברגע שהשארתי את זה, זה עצמו מתכון לאושר. אז אפרופו מה שאמרת, השמן הקדוש, שכמה רגעי אושר יש, בסדר? אבל אם אתה מאשר... אני רוצה להוסיף עוד קצת, כאילו, אתה יודע, קודם כל, באודו, כל סוואמי שהגיע לרמה גבוהה, הוא מקבל את הכינוי אננדה. אננדה, זה אומר, אננדה, זה אושר שמימי. אז אם קראו לו קרישנה מורטי, אז קוראים לו קרישנה מורטי אננדה, או קראו לו רמה, רמה ננדה, לכן הרבה פעמים יש את האננדה הזה. ואני כן בעד אושר, אושר שמימי גם, אני רק אומר שצריך כזה למצוא את המפתח, תחות עליו, שהוא לא יהיה כללי, אלא שהוא באמת ירטוט, כמו שדיברנו על חיים, שהחיים ירטטו, כאילו, זה בקבלה, אני אומרים, בן אדם יכול לשתות, ויכול, ולנשום, אבל הוא עוד לא חי, לחיות זה משהו אחר לגמרי, זה רובד אחר לגמרי, אז אני בעד חיים, ולפרמטר של המשמעות דלי, כי אני דווקא רוצה להוסיף יופי, אני יודע שיופי עושה לי את זה, כשאני רואה יופי, במיוחד של הטבע, משהו בי נפתח, משהו בי זורם אחרת, ואני לא צריך לפעמים משמעות, אני מספיק לראות יופי ואני מאושר, ולפעמים משמעות היא השער לאושר, וצריך לחפש את המפתחות, כל אחד שיחפש את המפתחות שלו, איפה האושר שלו מתלבש, משמעות, יופי, אהבה, אהבה. אפרופו יופי דליק, רצינו לדבר גם על הסיפור עם הטלטלים והמשקפיים, או שזה כבר אין זמן? אנחנו בדיוק, יש לנו עוד דקה. יאללה יופי. יש לנו עוד דקה, רק נדבר על אולימפיאדה ביפן. יש אולימפיאדה ביפן, חברים, ללא קהל. זה, אני עוד פעם אומר, אני כשחקן תיאטרון,
חושב על להופיע ללא קהל, הימים שקהל לא בא לאיזה פלופ שהשתתפתי בו בעבר, אין סיוט גדול מזה, וגם, ושחקן שהוא צריך לרוץ, לקפוץ, לשחק, הקהל הוא, הוא שחקן מרכזי בתוך הסיפור, יש כל הזמן אינטראקציה בין שניהם, איך אפשר להכיל ולעשות ולהצליח בפרויקט כזה גדול כשהקהל איננו. אבל אם אתה יודע שמיליון איש רואים אותך במסכים ואתה משחק הצגה, זה לא ישנה? זה לא שלא באו, הם יושבים, מיליונים רואים אותך. קהל חי שם, תשמע, הם לא סתם אומרים, אתה יודע, לפני שהוא לקח את המוטו ולקפוץ לגובה, הוא עושה עם הידיים הפעלות של הקהל, הוא רוצה לשמוע את התרועות, ואז הוא יוצא לדרך וקופץ. יש לזה... אז אתה אומר, זה גם יכול לפגוע בביצועים הספורטיביים. מה זה יכול? זה יפגע בביצועים הספורטיביים, כי אין את הדחיפה של הקהל. לגמרי. וזה גם ניצחון גדול של וירוס קטן, שמסביר לנו בדיוק את מקומנו, את זה עם יפן, הטכנולוגית, מופלאה בכוח היצירה. אבל למה בלי קהל, דליק? עכשיו יש אליפות אירופה בכדורגל ויש קהל, ובמקומות מסוימים כבר יש קהל, אז למה בלי קהל? למה יפן בלי קהל? כי ביפן יפן לא הגיע לא הגיעו למספר מתחסנים מספיק, והווירוס היכה בה, והם לא היו יכולים לקבל סיכונים, כי אפילו ביורו הקהל מגיע מאזור קרוב, ביפן זה מכל העולם, זאת אומרת, מיטב הווריאנטים מגיעים לתוך מדינה... אז תאר לך, אתה עושה אולימפיאדה של כל הווריאנטים, אתה יודע איזה כינוס יפה, כנס הווריאנטים. כל הווריאנטים מתכנסים במקום אחד. יכול להיות שזה מתקיים, אנחנו רק לא יודעים. ספרים חוויות. תופסים את כולם ביחד וזהו. חוויות וזה, תשמע, אני הגעתי לאוסטרליה, הייתי שעשיתי שם שמות, הוא מספר לו. צריך לעשות כנס ווריאנטים. טוב, חברים, תודה רבה, תודה רבה שמואל שלום. תודה רבה, שלום ימים טובים. תודה רבה לאורנה יקיר, תודה רבה. ביי. תודה רבה, כל טוב, ביי.